פאשן ישראל, הגעת היום לדיוק אופטיקס כדי להכיר את המותג ג'י-ג'י סטודיו, ולצורך כך, ואת הטרנדים החדשים כמובן, לצורך כך, אני פוגשת את פיני, הסטייליסט. היי פיני, מה נשמע? היי מאיה, כל טוב, מה שלומך? אני בסדר. אביב קיץ 2022, בוא תגיד לנו מה הטרנדים הלוהטים. יש מלא טרנדים, בעיקר הרבה מאוד צבע שהצטרף אלינו. אם אנחנו רואים, בואי נזוז לכיוון המשקפיים שתוכלי לראות אותם גם. יש את האדומים נניח שהם צבעים מאוד מאוד חזקים, אבל עדיין הם שומרים על השקיפות שלהם והם נותנים את הווייב הקיצי ולא כבד בעיניי. משקפי מסכות, תמיד טוב. זה טרנדי, זה מגניב, אבל צריך אישיות ללכת עם כזה דבר. מגיעה לך לקוחה, אז בעצם כדי להשלים את הנראות שלה, יש איזשהו ככה כמה פרמטרים שאתה הולך בשביל לפני שאתה בוחר למשקף מעבר לנראות? כמובן, צריך לחשוב על צורת הפנים שלה, מה מחמיא יותר לפנים, איזה גזרות, איזה צורות יותר יפות, אם ללכת על משהו מסיבי או על משהו יותר עדין, תלוי באישיות, כמו שאמרתי קודם, אני חושב שאישיות מהווה פה פקטור מאוד מאוד גדול, בגלל שאתה צריך גם להחזיק את המשקפיים, לא שזה יראה כאילו אתה לובש איזושהי תחפושת שלא מתאימה לך. אז בוא קצת באמת נפתח את זה, אז משקפיים עגולים, למי היית מתאים? משקפיים עגולים, המשקפיים האלה. הייתי מתאים אותם בגלל שהם די מסיביות, הייתי מתאים אותם לפנים קצת יותר צרות, שיתנו את הווליום ויסגרו, ייתנו קצת יותר רוחב לפרצוף. משקף חתולי למשל? נשים, חתולית, צורות העיניים הן בדרך כלל חתוליות, אני מאוד מאוד אוהב את זה על נשים. מה עוד יש לנו כאן? אני בעיקר... משקפיים קטנות יותר, גדולות יותר? אני מאוד מאוד אוהב את המשקפיים הגדולות, אני חושב שמשקפיים גדולות נותנות קצת יותר סיי, הן יותר מעניינות, ובכלל אני אוהב פריטים מאוד מאוד מעניינים. מה שיפה שאני רואה כאן זה באמת שיש המון משקפיים שבאמת יש להם איזה ככה לוק כזה וינטג'י כזה. ברור, וינטג' זה תמיד חזק, אנחנו תקופה של קיימות ודברים כאלה ואנחנו מדברים גם המון על וינטג' וכמובן הגזרות וינטג' הן תמיד, הן גזרות שמנצחות בדרך כלל, גזרות שהן קלאסיות. איזה משקף, כאילו היית אומר לדעתך, שהוא לא טרנדי והוא בעצם אתה רואה אותו תמיד חוזר על עצמו? כל הצורות האלה של המרובעים, בעיקר המשקפיים שהן מאוד קלאסיות, הפלסטיקים, בעבר זה היה רייבן, היום יש להם מגוון, ואני חושב שיש מגוון יותר טוב היום, של מוצרים הרבה יותר איכותיים והרבה יותר טובים. אז זה משהו מאוד קלאסי, כל המשקפיים, משקפי טייסים זה משהו שהוא מאוד קלאסי. טוב, אז פיני, בוא נפגוש את ארז, שהוא בעצם יכול לספר לנו קצת יותר לעומק על המותג. ארז! מה קורה פיני? מה המצב ארז? נהדר. אגן, מה המצב? ארז, אנחנו ככה כבר מתלהבים פה על המותג, בוא תספר לנו קצת על ג'י-ג'י סטודיו. ג'י-ג'י סטודיו, כן. חברה מברצלונה. האמת היא שזו חברה בת קצת יותר מ-50 שנה, שבעצם הדור השלישי שלה, שזה הנכדה, החליטה לקחת את המותג ובעצם להיות אחד במטרה שלה החמש שנתית. בסוף הדרך מה שהיא רוצה להיות, זה אחד מ10 המותגים העצמאיים המובילים בעולם. היא בהחלט בדרך לשם. השנה, החברה מכפילה את עצמה על בסיס שנתי. ממש כך, מכפילה את עצמה, וזה מטורף. אנחנו נהנים מהעשייה שלה בעצם. אני חושב שהחברה הזו פונה בגדול לכולם. ממש כך. אני חושב שכל מי שרוצה, מוצא מענה בקולקציה של ג'י-ג'י סטודיוז. הקולקציה מונה משהו כמו 800 מקטים, שאין לזה אח ורע, אני חושב, באף חברה. והכל בעיצוב שלהם מקורי. הקולקציה גם מתחלקת ל4 סגמנטים. האחד זה בעצם הקולקציה האלמותיות, האייקונס מבחינתם, שזה כמו הדברים האלה באמת, שזה דברים שלא נסליחם אף פעם. תמיד יתים, אז תמיד אפשר לשחק כן עם הדשה שהיא הדשה פלט, שזו הדשה הישרה. או בצבעים, בצבעוניות עצמה, או של המסגרת או של העדשות, אבל זה דגמים שלא מתים אף פעם. השנייה זה האוונגרד, הקולקציה שבעצם באה ומכתיבה טרנדים מופנתיים, ומתעדכנת 4 פעמים בשנה, שזה גם מטורף בתוך תחום המשקפיים. השלישית זה קולקציה שהיא קולקציה טיטניום. במקרה הזה אנחנו יכולים לראות פה דגם שמוציא אותו, אמנם רימיטד, אבל בתוך הקולקציה של הטיטניומים שלהם, אוקיי, יש קולקציה רחבה גם של מסגרות ריאה וגם של מסגרות שמש, זה הטיטניום, והרביעית
האמת היא שהחמישית נולדת בימים אלו, אבל הרביעית זה קולקציה לגברים. זאת אומרת, אם רוב הקולקציה פה אפשר להגדיר אותה כיוניסקס, על אף שדגמים מסוימים הלכו לנשים בעיקר, אוקיי? אז הם הוציאו משהו שמאוד חסר בשוק, וזה קולקציה לגברים בלבד. ממש ככה, men's only, אפשר לראות פה כמה מתוך, כמה דגמים מתוך הקולקציה עצמה, שזה מידות בדרך כלל יותר רחבות, או רחמות שהוא יותר ארוך, ופנייה לקהל הגברים שמחפשים מאוד מאוד מסגרות, לפעמים מחפשים את המסגרות הקונסרבטיביות. כן, בדיוק. אוקיי, אז הם מוצאים את המענה בהרבה מאוד מידות, זאת אומרת, ממידה קטנה, למידה מאוד מאוד רחבה, בדרך כלל מי שיש לו פנים מאוד רחבות, מתקשה להשיג משקפי שמש שלא יחצו על הרקות ולא יראו מגוחכים על הפנים, אז GG Studios נתנו שם מענה. מה שהם עכשיו נכנסים לנישה של קולקציית נוער בהגדרה. קולקציית נוער, הם מתאימים אותה לגיל. יש לנו את זה כאן? אני חושב שיש לנו כאן, ככה, על קצה המזרג, אנחנו מדברים על מסגרות שהן יותר קטנות מבחינת העיניות. באירופה זה מותאם לגילאי 13 עד 15, פה זה יותר מתאים לגילאים קצת יותר גדולים, מאחר ועמידות פנים, אוקיי? פה בארץ הן יותר קטנות. לרוב, האורך מות יהיה יותר קצר. בהתאם להתפתחות הפנים אצל בני הנוער, אבל מסגרות עצמן יקבלו את אותו המראה כמו של הגדולים בעצם. זאת אומרת, אין פה ניסיון לבוא ולשים כל מיני דמויות של דיסני על המסגרות, או דמויות שהן חולפות אחר שנה בעקבות טרנד, אלא לעשות מסגרות כמו של הגדולים, אבל פשוט במקובץ יותר, בקטן יותר, במותאם יותר לפנים הקטנות של בני הנוער. זה נותן אגב מענה גם לאנשים, אפשר להיות פה עוד מסגרת נניח מהקולקציה הזו, זה נותן מענה לאנשים פנים קטנות, שבעצם תמיד מתקשים להשיג בחנויות, כי מה שיש, ההצעה שיש בעצם בחנויות, הוא מאוד ילדותי במראה שלו. Okay. אז פה זה מסגרות שנראות טרם בוגרים, אבל במידה מוקטנת, וזה נהדר. וכמו שזה נראה, הם מאוד בדרך, אנחנו איתם 3 שנים, וכמו שזה נראה, הם בהחלט בדרך להיות, אני חושב שהם כבר עכשיו מזנבין בעשירייה הראשונה של חברות שקיימות מזה הרבה שנים, והם בדרך לשם, עד מאוד. טוב, ארז ופיני, תודה רבה לכם ככה על הבריף הקצר שהחכמתם אותנו, ואני עדיין מרוגשת מזה שאישה עומדת בראש, כי זה אנחנו באמת, זה... אפילו זה... אישה צעירה וחזקה, כאילו היא אפילו, לא בת, היא אפילו לא הגיעה לגיל 30 וזה לא יאומן, אבל היא ענקה מילדות ברגים ואצטטיים, ויודעת בדיוק איפה היא רוצה להגיע, היא מאוד מכוונת מטרה, והיא גם דואגת להקיף את עצמה בצוות תומך במקומות שבהם היא חלשה. אני יכול להגיד לך שבתחום הדיזיין לדוגמה, היא אמונה לא על עיצוב של כל המסגרות, אבל בהחלט על השיא האחרון לגבי כל מה שקשור. וכן, באמת משמח שאכן אישה, אנחנו במסגרת העצמה הנשית, ויום האישה ויום בכלל, אז אנחנו איתכן, למה לא? ארז ופיני, תודה רבה לכם. תודה מאיה. תודה, תודה.